אוקיי, אני מצלמת את הסרטון הזה ככה, תראו את הפנים, שלא תגידו שאני לא מרגישה בנוח איתכם. הייתי אצל הקוסמטיקאית אתמול ועשיתי פילינג עמוק כזה, כי עכשיו חורף אפשר לחזור לעשות דברים כאלה, וזה טיפונת כזה שרף לי פה ופה ופה ו... קיצור, זו בא לי לשים מייקאפ וכאלה, בא לי לתת לה אור שלי כאילו להיות רגוע, אז אני לוקחת את זה כהזדמנות להיות פשוט אני איתכם. אז ככה, אז הרבה מכם ראיתם באינסטגרם או ראיתם דרך הוולוג שלי ביוטיוב, שכשהייתי, היינו במדריד לפני שלושה שבועות, שבועיים, שלושה, הייתה לי חוויה פחות נעימה כשהלכנו לראות משחק של ריאל מדריד באצטדיון ברנבאו. מה שלא סיפרתי לכם עדיין זה שאני יודעת למה זה קרה. כאילו, אני מרגישה שהרבה זמן לא ישבתי פה פשוט לספר לכם סיפור, ופתאום אני כאילו שוכחת איך מספרים סיפור. אוקיי, בואו פשוט נתחיל. אז היינו במדריד והזמנו מראש כרטיסים יקרים מאוד, חשוב לציין, לראות משחק של ריאל מדריד. עכשיו זה כיף וזה מגניב, אבל אני בחיים לא הייתי מוציאה סכום כזה, זה כל זה, זה היה בשביל עידן, שעידן ייהנה. כמובן שעידן אוהב לראות צ'מפיונס, זה לא קשור לסרטון. בקיצור, היינו במדריד משהו כמו 4 שבועות אחרי הניתוח שלי, נסענו רק אני והוא, ובגלל שהייתי אחרי הניתוח כאילו לא ממש עשינו דברים מיוחדים, הלכנו למסעדות, קצת שופינג, קצת זה, כאילו בקטנה לא רציתי להעמיס יותר מדי על הגוף. קיצור, באותו יום היינו במסעדה, מסעדת מישלן, ככה מסעדה רצינית, חוויה של 3 שעות של לשבת ועוד מנה ועוד מנה ומנות קטנות והכל כזה מוצא ומהמם, ואכלתי והרגשתי נפלא. ואחרי המסעדה חזרנו למלון, לא לפני שעצרתי באיזה חנות ועשיתי אפילו שופינג, הרגשתי ממש סבבה. הגענו למלון, החלפתי בגדים בשביל המשחק כי רציתי שיהיה לי חם ונעים וכיף ונוח, ויצאנו למשחק. בגלל שהיה שם קר בלילה ועידן אמר לי כאילו באצטדיון יכול להיות קר אז תתלבשי טוב, לבשתי גולף דק, מעל זה קפוצ'ון ומעל זה מעיל, כאילו יכול להיות שגם קצת הגזמתי, אשלי, את לא בקנדה במינוס 30. התלבשתי חם, נכנסנו למונית ונסענו לכיוון, וכשהתקרבנו לאצטדיון כבר היו ממש ממש פקקים, כי אתם יודעים איך זה, בכניסה לאצטדיון תמיד יש כזה פקקים, וראינו שמלא אנשים יורדים מהרכבים ופשוט מתחילים ללכת לכיוון האצטדיון, והנהג מונית אמר לנו, כאילו אתה ממש פה, כאילו 100 מטר, אז ירדנו גם, ואנשים התחילו לרוץ, כי התחיל המשחק, והתחיל ההמנון, ועידן כזה אומר לי, אם לא שומעים את ההמנון של הצ'מפיון, זה כאילו לא היינו שם, בואי בואי בואי. וכאילו אנשים התחילו לרוץ, ועידן התחיל לרוץ, ואני לא ממש יכלתי לרוץ, כי אני הייתי אחרי ניתוח, אז כזה הלכתי מהר, אבל בכל זאת זה היה כזה מאמץ בשבילי. לא משהו כואב, אבל זה כן היה קשה, מה שנקרא. ונכנסנו לאצטדיון, ואיך שנכנסנו לאצטדיון הרגשתי שכאילו פתאום אין שם חמצן. אני לא יודעת כי אף פעם לא טיפסתי על הרים, אבל אני מתארת שזה כאילו אותה תחושה כמו שאתה מטפס על הר גבוה ויש פחות חמצן באוויר, ופתאום אתה מרגיש כזה כאילו שהאוויר, קיצור, כמו שאין אוויר כזה. אצטדיון של 80 אלף איש, שזה ענק, אוקיי? כאילו נגיד אם אני משווה את זה לאצטדיון שלנו כאן בתל אביב, איפה שרואים את היורוליג של מכבי תל אביב, נגיד שם אם אני לא טועה אז משהו כמו 11 אלף או 14 אלף או משהו כזה, פה זה 80 אלף איש. בחיים שלי לא הייתי באצטדיון עם 80 אלף איש, וקודם כל כאילו היה לי מין כזה כאילו לראות את הכמות של האנשים. אני חושבת שאחרי שנתיים כאלה של קורונה שבקושי ראיתי בני אדם, גם היה משהו מלחיץ כזה פתאום לראות מלא אנשים ואנשים סביבי, ואני כאילו עם הראש שלי של כאילו קורונה ויש קורונה ואני עם המסכה, והיה משהו כאילו מלחיץ ברגע. בקיצור, בגלל שהאצטדיון ממש גדול אז הם בונים אותו בצורה שכאילו יושבים ממש בשיפוע, שגם אם אתה נורא נורא גבוה אתה כאילו רואה טוב את המגרש. הסתכלתי על המגרש והרגשתי שהתאורה על המגרש כל כך חזקה שפתאום זה נורא הפריע לי בעין, ואני אומרת לעידן, אני יודעת שהשחקנים האלה כאילו יש להם מספרים על הגב, כי אני יודעת איך נראה שחקן כדורגל, אבל אני לא רואה את המספר, אני ממש לא מצליחה לראות. עכשיו, יש לי צילינדר גבוה, אז בלי קשר יש לי מין אישוז כאלה של
עומק ואור וצל, במיוחד בלילה עם תאורה מלאכותית. אוח, השיער שלי נראה פשוט נורא. אז כאילו אני רגילה לזה, אבל פה זה היה קיצוני. וזה התחיל, כאילו הרגשתי כאילו אני מתחילה להיות לי סחרחורת, או מין פחילה כזאת, מהגובה, מהתאורה, מהאנשים, מהכל. והרגשתי שאני חנוכה ושאין לי אוויר. נראה לי משהו כמו 8 דקות אחרי שהמשחק התחיל, אחרי שראיתי שער של מדריד, אז לפחות הצלחתי לראות שער אחד. פשוט אמרתי לעידן, אני חייבת מים, אני ממש, משהו לא יושב לי טוב. וירדתי למטה, וקניתי לעצמי בקבוק מים, ופתאום הרגשתי שאני חייבת להקיא, נכנסתי לשירותים, והקיתי. ואז התחלתי להגיד לעצמי, אוקיי, מוזר, אולי אכלתי משהו לא טוב במסעדה, אולי התחלתי להריץ כאילו בראש, אם אולי אכלתי משהו לא טוב. אמרתי, אוקיי, יופי, לפחות הקיתי, כנראה שהוצאתי את זה, ועכשיו אני ארגיש יותר טוב. אז ישר כאילו חזרתי לתוך לאזור איפה שיושבים, ואיך שנכנסתי, פשוט עמדתי שם, וכאילו, כאילו הרגשתי שמשהו חוסם אותי, שאני לא מצליחה, לא רוצה ללכת להתיישב שוב ליד עידן, רוצה לעמוד איפה שיש אוויר, ועמדתי שם, ואני כאילו, אני כאילו נושמת את האוויר, ואני כאילו מרגישה חנוכה, ושאין לי אוויר, ולא ידעתי להסביר את מה שאני מרגישה. בכל זאת, הסתרתי לאנשים, כי עמדתי שם, אז הרגשתי לא נעים, אז הלכתי והתיישבתי שוב ליד עידן, וישבתי לידו במשך כמה דקות, והוא אומר לי, איך את מרגישה? אני אומרת לו, מוזר, אני קטי, ואז אני אומרת לו, אתה מרגיש בסדר, אתה מרגיש ככול כבה, כי אכלנו גם בדיוק את אותו דבר. אז אומר לי, לא, אני ממש מרגיש בסדר. ואני כזה, לא יודעת, מוזר, מוזר. בקיצור, אני יושבת שם עוד כמה דקות, רואה עוד קצת מהמשחק, באמת מרגישה נורא, וחנוכה. ואני אומרת לו, אני מרגישה שאני לא נושמת, לא חם לך, חם לי, חם לי. התחלתי להוריד את המעיל, את הסוואטשרט, אני אומרת לו, אני לא יכולה, הגולף חונק אותי, הוא אומר לי, יש לי קר, מה יש לך? קר לי, אני כפוף, ואני כזה, מה? התחלתי להוריד הכל, ואז בנוסף להכל, פתאום הם הדליקו ממש על הראש שלנו, תנורי חימום כאלה. ואיך שהם הדליקו את התנורי חימום, אני פשוט עשיתי כזה, לא, אימאלה, והתחיל להיות לי עוד יותר חם, עוד לפני שממש הרגשתי את החום של התנורים, עוד יותר פתאום הרגשתי שאני לא יכולה לנשום. ולידי אנשים, ולידינו אנשים, ומאחוריי, ולפניי, ואני עם המסכה, ואני הרגשתי שאני פשוט חייבת לעוף משם, שאני לא מסוגלת להישאר שם. ירדתי שוב למטה, ישמתי אוויר, ממש עמדתי ככה, כמו איזה אישה עזויה, באמת. ואני ככה, ככה, לא נשמתי, ואנשים הסתכלו עליי, אבל לא נורא, אתם מכירים את זה שכאילו אתם קולטים שאנשים מסתכלים עליכם, אבל אתם לא יכולים להתנהג אחרת. ואז בדיוק התחיל, והרגשתי שאני הולכת להקיא עוד פעם, ובדיוק התחיל המחצית, וכשהלכתי לשירותים ראיתי תור ארוך של אנשים, של נשים, ופשוט הרגשתי שאני לא מסוגלת באותו רגע לדבר איתם, עם הספרדית השבורה שלי, להסביר להם שאני צריכה להקיא, ואם אני יכולה לעקוף אותם בתור, והיה לי נורא לא נעים, וגם הרגשתי פדיחות, ופשוט הרגשתי שאני לא מסוגלת לדבר כרגע עם אנשים. כאילו האינסטינקט הראשון שלי, שזה מאוד לא אני לעשות דבר כזה, זה הלכתי ישר לדלתות לצאת מהאצטדיון, ואני אומרת לבחור, אני חייבת רגע לצאת החוצה, וכל זה בספרדית, אוקיי? ואני אומרת לו, אנגלית בספרדית, ואני אומרת לו, אני חייבת לצאת החוצה, אני חייבת לצאת החוצה. אז הוא אומר לי, אוקיי, והוא פותח לי את הדלת, ואז פתאום אני אומרת לו, רגע, אבל אתה תיתן לי לחזור, נכון? אז הוא אומר לי, לא, איפה הכרטיס שלך? אז אני אומרת, הכרטיס עם בעלי, הוא למעלה. אז הוא אומר לי, אם את יוצאת, את לא יכולה לחזור. ופחדתי לצאת מהאצטדיון. לא, בקיצור, קלט אותי שם אחד מהעובדים, שהוא היה יותר מבוגר, כאילו גיל סבאלה כזה, ואז הוא מסתכל עליי והוא אומר לי, הכל בסדר? אז אני אומרת לו, אני מרגישה שאני הולכת להקיא, אני פשוט מרגישה, אני לא מרגישה, אני ככה, אני לא מצליחה להגיד לו. הוא אומר לי, בואי בואי, לקח אותי לשירותים צדדיים כאלה מוכבאים, נראה לי של העובדים, ומרוב שכאילו פשוט לא הספקתי, לא נעים לי להגיד, אבל הקטי שם על הרצפה, על הסלע, על הכל, פשוט הקטי את נשמתי באמת, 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 הקטי מלא, מלא, ועוד, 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 והעובדות באות אליי, ושואלות אותי, את בסדר, את בסדר, ואני כאילו לא מסוגלת לדבר איתם אפילו, ואני אפילו לא יודעת מה אני מרגישה, ואני אומרת להם, בטח אכלתי משהו לא טוב, ואתם יודעים, זה הגיוני, כאילו זה האינסטינקט הראשון, שכאילו כי חטפתי ככול כבה. ובאיזשהו שלב, המחצית נגמר, ו...
הרגשתי עוד פעם את הלחץ הזה, בגלל שהיה את המחצית, אז עוד פעם כאילו המסדרונות התמלו באנשים, ופשוט נעלתי את עצמי בשירותים, לא יכלתי לראות אנשים באותו רגע. ואיך שהמחצית נגמר, ועוד פעם הכל התחיל להתרוקן, כי אנשים חזרו לראות את המשחק, אז יצאתי החוצה, נשמתי עוד פעם אוויר, כאילו החוצה למסדרונות, וכל העובדות באמת החמודות וצעירות שעובדות שם, שהן כאילו מטטות את האזור וסדרניות, בנות כאלה סביב הגילאי 19-20, באות אליי, סטביין, סטביין, וכאילו את בסדר? ואני אומרת להם, כן, כן, עכשיו אני בסדר, עכשיו אני בסדר. ואיזה... עוד פעם, אישה מבוגרת שעובדת שם, באה אליי והיא אומרת לי, את בסדר? אני אומרת לה, כן, כן, היא מסתכלת לי בעיניים, היא אומרת לי, את לא בסדר, את יושבת פה עכשיו. אני אומרת לה, לא, לא, אני בסדר. היא אומרת לי, לא, את יושבת, את לא קמה. נראה, לא יודעת, היא כאילו ראתה בעיניים שמשהו לא בסדר אצלי. התיישבתי על הרצפה, והיא הזמינה לי כאילו פרמדיק, ואז באותו רגע כתבתי לעידן, עידן כותב לי, כאילו, את בסדר, איפה את? ואז אני עונה לו, מזמינים לי עכשיו רופא. עידן לא הבין מה קורה, כי מסכן יושבו את המשחק, לא מבין, בינתיים פספסתי גול. ואז אני אומרת לו, בוא, לוקחים אותי לאיזה מרפאה. מגיעות שתי פרמדיקיות, מסתכלות עליי, פשוט תופסות אותי יד ויד, ולוקחות אותי לקליניקה כזאת, כאילו איזשהו מרפאה שיש להם באצטדיון. ואני אומרת להם, לא, לא, אני בסדר, ואז הם אומרות לי, לא, את לא בסדר, אנחנו הבנו שאת לא בסדר, את לא בסדר. קיצור לקחו אותי לשם, ושם היה סרט גדול שכאילו לכי תסבירי לכל הפרמדיקים למה יש לך את כל החגורות על הבטן, ואני מסבירה להם בספרדית שעשיתי ניתוח, ואני אומרת להם דיאסטסטיס רקטי, קואטרו ניניוס, אני מנסה להסביר להם. בקיצור, הגיעה רופאה, והרופאה ישר הבינה מה הניתוח שעברתי, היא אמרה ישר שזה לא קשור לניתוח, והיא נתנה לי מין זריקת הרגעה, סלש נגד בחילות, לא כל כך הבנתי, שוב ספרדית, נתנה לי איזושהי זריקה בטוסיק, נרגעתי שם, בינתיים עידן הצטרף כמובן, הקיתי שם בתוך המרפאה עוד פעמיים, פשוט באמת הרגשתי רע, בדקו לי את הלחץ דם, את הדופק, את הסוכר, בדקו הכל. בשלב הזה כבר המשחק נגמר, וחזרנו למלון, ופשוט התקלחתי, הרגשתי שאני חייבת מקלחת חמה כזאת, ופשוט נכנסתי למיטה ב9:30 ונרדמתי עד הבוקר. הייתי גמורה. פשוט ישנתי כמו, מה שנקרא, כמו מתה. כשקמתי בבוקר זה כאילו לא היה כלום. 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 לא כאב בטן, לא שלשולים, לא עקר, כלום. הרגשתי נפלא. אמרתי, יאללה, בוא נלך למסעדה. כאילו הרגשתי שלא היה כלום. זה היה נורא מוזר, ולא הצלחתי להבין למה זה קרה, וחשבתי שאולי זה בגלל שכאילו לא הלכתי מספיק לשירותים, והתחלתי לחשוב למה זה יאכל, ואולי מה אכלתי, אבל אני ועידן אכלנו את אותו דבר, זה לא היה, כאילו בקלקול כאבה גם יש כאבי בטן. פה לא היה לי כאב בטן. היה לי יותר, אחי, היה לי את הבחילה ואת ה... אני לא נושמת, אין לי אוויר. ורק אחרי, באמת, רק אחרי שחזרנו לארץ, והתחלתי לספר למשפחה מה היה שם, אז החברים והמשפחה התחילו להגיד, אשלי, זה נשמע שהיה לך התקף חרדה. ואז התחלתי לחשוב. ואני חושבת שמה שהיה לי היה באמת התקף חרדה, כי כשהייתי ילדה, ממש סבלתי מחרדות, ממש. אף פעם, אני אגיד לכם את האמת, אף פעם לא ממש פתחתי את זה כאן בערוץ, כי תמיד פחדתי מתגובות של אנשים שיגידו שעכשיו זה באופנה, להגיד שיש לה חרדות, והנה גם אשלי אומרת שיש לה גם חרדות. אז כאילו, אף פעם לא דיברתי על זה בגלל זה, כי פחדתי שאנשים יחשבו שאני סתם מדברת על זה. אבל אני גם סובלת מחרדות, ומגיל צעיר, כל פעם שנגיד, היה איזשהו טריגר שעושה אצלי התקף חרדה, כמו פחד מלעלות מול קהל למחרת, או לפני טיסה, או כשהייתי משקרת להורים שלי והייתי מפחדת שיתפסו אותי בשקר, תמיד זה היה מתבטא אצלי בהקאות. תמיד הייתי מקיאה, תמיד שהייתי מרגישה התקף חרדה הייתי מקיאה. אבל המון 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 שנים שלא חוויתי את ההקעה בגלל חרדה. זאת אומרת, היו לי חרדות פה ושם בצורות אחרות, יותר בקטע של פתאום הרגשות דיכוניות כאלה, או פתאום בכי שלא קשור לכלום, אבל הקטע של ההקעה לא היה לי מאז שאני ילדה. ואז שאנשים התחילו להגיד לי, זה נשמע כאילו היה לך את כיף חרדה,
אז פתאום נפל לי הסימון, שזה בדיוק מה שהיה. מה שמוזר אבל, ומה שאני מנסה להבין, זה כל פעם בחיים שלי שהיה לי איזשהו התקף חרדה, או התקף פאניקה, זה תמיד הטריגר או הסיבה שזה קרה היה מאוד ברור לי. כמו שאמרתי, שיקרתי ופחדתי שיתפסו אותי. אגב, זו סיבה שאני לא משקרת יותר היום, כי למדתי מזה לקח שאני ילדה שפשוט, אם את משקרת, אצלי לפחות זה ממש גובע מחיר פיזי אצלי. אז אני לא משקרת יותר, אף פעם. כל מיני, תמיד הטריגר היה ברור, באמת. כאילו, אני לחוצה כי אני מתחילה משהו חדש, או אני סיטואציה חברתית שגורמת לי לנוחות, ואז אני מרגישה כאילו בחילה ומקיעה. זה תמיד היה ברור. פה זה היה הפעם הראשונה בחיים שלי, שלא היה טריגר, ברור. זאת אומרת, הייתי בחופשה, הייתי בכיף, הייתי עם בעלי, צ'ופינג, מסעדות, ופתאום באמצע אצטדיון, התקף חרדה. עכשיו, כשאני חושבת על זה, אני אומרת, אוקיי, זה יכול להיות הסבר מאוד הגיוני, זה יכול להיות שילוב של המון דברים פה. זה קודם כל תקופה נפשית קשה שעברתי, כמו כולם. כל התקופה של הקורונה הזאת, תקופה נפשית לא קלה. ורק עכשיו, אני חושבת, אנשים מתחילים להפנים כמה הקורונה פגע בנו ברמה הנפשית. אגב, אתם יודעים, אני מחפשת כאילו פסיכולוג, ואני לא מצליחה למצוא פסיכולוגית פנויה, כי הם כולם אומרות לי שמאז הקורונה הם פשוט מופצצות בעבודה, ואין פסיכולוגים, כאילו אין, זה הזיה. אז אני חושבת שזה שילוב של תקופה כזאת, אני חושבת שזה שילוב של המון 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 סטרס שאני חווה בשנה האחרונה, שנתיים האחרונות, של מחשבות, של מי אני ומה אני ולאן אני הולכת ולאיזה כיוון ולחץ של צפיות ולסגור את הערוץ ולא לסגור את הערוץ ובאמת ותגובות נוראיות שאני מתמודדת איתם. זאת אומרת, יש כאן כאילו משהו מצטבר של לחץ נפשי שפשוט נבנה ונבנה ונבנה, ואני חושבת שגם היו שם טריגרים פיזיים כנראה, כמו מלא אנשים פתאום שאני לא רגילה להיות כזה בסביבה כזאת, הפרשי גובה כאלה, התאורה, זאת אומרת, היו הרבה טריגרים פיזיים גם, אני חושבת שתרמו לזה, ואני לא שוללת גם את הריצה הקלה הזאת לאצטדיון, שכנראה גם השפיע. זאת אומרת, הגוף שלי היה עדיין בסטרס פיזי, בגלל שאני עדיין מחלימה אחרי ניתוח, ויכול להיות שהגזמתי עם הריצה הקטנה הזאת לאצטדיון. אז אני חושבת שהיה פשוט שילוב של מלא דברים, וכאילו פתאום שם זה התפרץ. אחרי שהתחלתי ככה לדבר עם אנשים, עם חברות ולספר להם על זה, אז גיליתי שלהמון נשים זה קורה, שפתאום יש להם כל מיני התמוטטויות והתקפי חרדה בלי שום טריגר, שהם לא יודעות מה הטריגר, שזה פתאום בא משום מקום, ושזה באמת קשור לאיזשהו סטרס פנימי שיושב שם בתת מודע, ופתאום זה יוצא ואנחנו לא יודעים למה. מעניין אותי מאוד שתהיו מעורבות בשיחה, ושתרשמו לי בתגובות אם היה לכם פעם משהו כזה, אם סבלתם מזה, אם איך התמודדתם עם זה, אם אתם חושבות שעכשיו אני צריכה כאילו להיזהר, אם אולי שזה לא יקרה שוב, אני לא יודעת, או שזה כזה מוזר, כי כאילו אני מרגישה, אוקיי, זהו, אני כאילו חזרתי לעצמי, אבל אני חושבת שזה חשוב להעלות לשיח את הנושאים האלה של בריאות הנפש, כי זה אפילו יותר חשוב מהבריאות הפיזית שלנו, זה בטוח יותר חשוב. ואני כאילו הרגשתי שסוף סוף אני יכולה לדבר על זה בפתיחות, ושלא תגידו, הנה, יש לי עכשיו ממציאה שיש לה התקפי חרדה וכאלה, בגלל שראיתם ממש בלייב, מה שנקרא, אחרי העריכה, אבל ראיתם איך נראיתי, כאילו באותו ערב, אתם ממש ראיתם שאני לא ממציאה פה כלום, זה באמת קרה לי, תמיד החשש שלי שאני מספר דברים, שאנשים יגידו את ממציאה. פה אתם רואים שלא המצאתי, זה באמת קרה. בקיצור, בגלל זה הרגשתי בנוח היום, כאילו, לפתוח את זה. Anyways, זה הולך להיות הסרטון שלי היום, כמו שזה לא היה ארוך מדי. זהו, שיהיה לכולם המשך יום נפלא. ואם אתם סובלות מחרדות ומדברים כאלה, בבקשה, תגיבו לי למטה, בואו נדבר על זה. נרגיש לא לבד, נרגיש לא מוזרות והזיות, הזויות. כי כולם מתמודדים עם זה היום, כאילו זה ממש נהיה נורמה, כאילו אומרים שאחד מתוך שלושה ישראלים סובל מחרדות. אז בואו נדבר על זה. יאללה, יום טוב, ביי.